ביום אי אפשר לבוא לשם. זאת אומרת, בעצם נשאלת השאלה, אז מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, בלילה אתם לא יכולים להגיע לשם. למה אתם לא יכולים בעצם להגיע למקום של הציפורים? כי יש את הצעקה שהיא כל כך חזקה, שאם אתם תתקרבו לשם, אתם בעצם לא תוכלו לסבול את, את גודל הכאב, את גודל הסבל של ה... לא תוכלו להיות מסוגלים להכיל בתוכם, להתמודד עם העוצמה, עם השורש של הרע. ואז הוא מלא נשאל את השאלה, אם הציפורים האלה צועקות בלילה, אז תיקח אותנו לשם בבוקר, מה הבעיה? וביום אי אפשר לבוא לשם, רבי נחמן אומר, אבל תדע לך, ביום, במשך יום אי אפשר להגיע, גם שם אי אפשר להגיע למקום של הציפורים, למה? כי ביום אי אפשר לסבול את השמחה שיש שם. שימו לב למשהו מאוד מעניין. רבי נחמן אומר, בלילה אתה לא יכול להתקרב לשם, כי אתה לא מסוגל, לא תוכל לסבול את היללה שיש שם, שזה אנחנו מבינים. אבל רבי נחמן אומר, במשך היום אתה לא יכול להגיע לשם. למה? כי אתה לא תהיה מסוגל להכיל בתוכך את השמחה שיש שם. מה זאת אומרת? הנושא מאוד פשוט. העניין הוא שהאדם, יש שתי בחינות. יש בחינה של יום ויש בחינה של לילה. בבחינה של הלילה, הציפורים נפרדות זו מזו, ויש שם יללה מאוד גדולה. עכשיו, מה שנדמה לכאורה כלפי חוץ, זה שיש בחינה של יום ובחינה של לילה שהם כל הזמן לסירוגין. פעם יום, פעם לילה, פעם יום, פעם לילה. וכפי שהסברתי, כל האנשים בעולם כל הזמן מייללים. ולכן כולם כל הזמן שומעים את הקול של הציפורים, וכולם כל הזמן נמצאים בבחינת לילה. אלא מה? שיש גם דבר שנקרא בחינת יום. מה הכוונה בחינת יום? אז פה הוא מסביר. כי ביום מתקבצים שם ציפורים אצל כל אחד ואחד מהזוג הנעל, והם מנחמים ומשמחים את כל אחד ואחד מהזוג הנעל, בשמחות גדולות מאוד, ואומרים להם דברי תנחומים שעדיין אפשר שתמצאו זה את זה, עד שביום אי אפשר לסבול את גודל השמחה שיש שם. וכל הציפורים שמשמחים אותם אינו נשמע למרחוק רק כשמגיעים לשם, אבל כל הזוג הנעל שמעלים בלילה הוא נשמע למרחוק, ואי אפשר לבוא לשם מחמת זה כנל. זאת אומרת, רבי נחמן אומר כזה דבר, במשך היום מה שקורה שיש מלא ציפורים שמתאספות סביב שני הזוג ציפורים האלה, ומנחמים אותם ומשמחים אותם בשמחות מאוד גדולות, עד כדי כך שהשמחה שם היא כל כך גדולה, עד כדי כך שאתה לא יכול לשאת בתוכך, להכיל בתוכך את השמחה. ורבי נחמן מוסיף ואומר עוד דבר, להתרכז טוב, רבי נחמן אומר, השמחה שיש שם, אתה לא שומע אותה מרחוק, רק כשאתה מגיע. כשאתה מגיע למקום של הציפורים במשך היום, אז אתה שומע את השמחה. אבל היללה של הציפורים בלילה, את זה אתה שומע רחוק, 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 רחוק. ולכן אי אפשר לבוא לשם, לא ביום ולא בלילה. בלילה אתה לא יכול לבוא, כי אתה לא מסוגל לשאת את העוצמה של הצעקות של הציפורים. וביום אתה לא יכול לבוא, עכשיו מרחוק אתה לא תשמע את השמחה, כי זה לא שכולם נשמחים במשך היום. אבל אתה לא יכול לבוא לשם, קודם כל רבי נחמן אומר, רק כשמגיעים לשם אתה שומע את כל השמחה, וכבר אנשים אמורים לבד לנסות להבין מה הנמשל של הדבר הזה. מה הוא אותו דבר? שרק כשאתה מגיע אליו אתה מבין אותו. ולפני שהגעת אליו אתה לא מבין אותו בכלל. כי הסבל, אתה שומע אותו גם רחוק, אבל את הטוב אתה מקבל רק כשאתה מגיע אליו. את השכל של האחדות, אם הוא דתי ואיתי, רק כשתהיה הוא, רק אז תדע אותו. רק כשתדע אותו, רק אז תהיה הוא. בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. ואני אחבר את זה לעניין של המדינות, ניתן את זה, נחבר את הכל. יש לנו עוד שתי המדינות, שכפי שהסברתי, מדובר על הנפרדות ועל האחדות. מה הכוונה הנפרדות והאחדות? בשורש של המציאות, הנפרדות והאחדות הם ישות אחת. הנפרדות והאחדות זה ישות אחת. נפרדות פירושו אין, נפרדות פירושו יש, אחדות פירושו אין. היש והאין, היש והאין, יש מאין. כאשר אין שום דבר, אז זה כל אחד. כאשר יש ישויות שונות, אז לא כל אחד, יש לנו נפרדות, ישות כזאת, ישות כזאת, מקום וזמן, נפרדים, הבדלים. עכשיו,
בשורש, הנפרדות והאחדות הם אחד. גם כרגע. זאת אומרת, גם כרגע יש את בחינת יום של הציפורים. המהות, כי יש פה שאלה מאוד רצינית פה בסיפור, יש פה שאלה מאוד רצינית, תכף להסביר את זה. השאלה היא, לכאורה, הרי הציפורים, מה רבי נחמן אמר? שבמשך היום הציפורים באות ומנחמות את בני הזוג שאולי תמצאו זה את זה. אוקיי? טוב מאוד. אבל מה? השמחה אולי תמצאו זה את זה היא כל כך גדולה עד כדי כך שאתה לא יכול לשאת את השמחה? זה לא ברור הדבר הזה. לא ברור. וגם כן, למה דווקא רק כשאתה מגיע לשם אתה שומע את השמחה? ולמה במשך היום אנשים לא נהנים מהשמחה הזאת למרחוק? מה המהות של העניין? יש פה כל מיני דברים לא ברורים. והנושא הוא די פשוט. הנושא הוא שיש לנו שתי בחינות. יש לנו בחינת יום ויש לנו בחינת לילה. בבחינת לילה, הנפרדות והאחדות הן שתי ישויות שונות. היש והאין הן שתי ישויות שונות. שמכך בעצם נובעת הצעקה של הציפורים, דהיינו, מכך בעצם מופעות השאלות של החלל הפנוי, כי כל המהות של השאלות של החלל הפנוי, בשורש של החלל הפנוי, המהות, הקונפליקט זה בין היש לבין האין. יש ואין, אין ויש. יש או אין, אין או יש. היש והאין מתנגשים אחד בשני. זה שתי הציפורים, היש והאין, הנפרדות והאחדות. שתי הציפורים שנפרדו אחת מהשנייה, ואז מתחיל לך כאב ראש, ששום שכל בעולם לא יכול לעבור שם בחלל הפנוי. זה בחינת לילה. עכשיו, השכל הזה, הכאב ראש, זה עושה לך הקונפליקט בין היש לאין. רגע, יש? אני קיים או לא קיים? אני אחד עם הדבר השני או לא אחד עם הדבר השני? אני רוצה או לא רוצה? יש לי רצון, אין לי רצון. יש בזה דבר טוב או אין בזה דבר טוב? זה רע או טוב? אני רק אגיד במשפט אחד שכל השאלות, כל ההתלבטויות בעולם, הן בסופו של דבר... האם יש או אין? נגיד שאומרים, האם לדבר הזה יש סיבה או אין סיבה? האם הדבר הזה הוא כך או ככה? אם לא היה הבדל בין יש לבין אין, אז במילה לא הייתה שום שאלה בעולם. אם היש והאין היו ישות אחת, אם לומר יש ולומר אין, זה אותו דבר, אז לא הייתה שום שאלה בעולם בשום נושא. כי מה שאתה רוצה זה אין משמעות. יש, אין, זה אחד. לכן השורש של כל הבלגן שיש לבן אדם בראש זה שהוא חושב שיש ואין זה שני דברים שונים. ולכן רבי נחמן אומר, בסוף תורה סמך ד' אתה יודע מה השכר שתקבל בעולם הבא? מה זה אותו דבר שכולם מפנטזים עליו? רבי נחמן אומר שבעתיד לבוא, השכל שלך יבין שיש ואין זה אחד. זה כל הסיפור כולו. אם תבין שזה אחד, אתה גם תחווה את כל המציאות אחרת. עכשיו, הצעקה של הציפורים שומעים אותה למרחוק. כי כל הבעיות של העולם, וכל השאלות שבעולם, וכו', זה הכל שכל שהוא יותר קטן משורש השכל של החלל הפנוי. זאת אומרת, יש לנו את הצרה של החלל הפנוי, ומתחתה יש צרות אחרות. כל האנשים בעולם, בכל צרה וצרה שיש להם, בכל בעיה ובעיה, בכל פחד ופחד, בכל לחץ ולחץ, בכל עניין ועניין, זה הכל ביטויים של החלל הפנוי. הכל, ולכן את החלל הפנוי, אתה שומע אותו בלילה, בלילה הכוונה בתוך העולם שלנו שהוא כולו לילה, כולו חושך, כולו עולם השקר. כולם פה סובלים כל הזמן, כמו שהקבצן אחרי שמה, כמו שהקבצן כבר דפה, כולם הוא. העולם הזה הוא כולו הבלי עולם, הכל פה דיבורים ללא שלמות, הכל פה זה לא רציני, הכל פה זה רע, העולם הזה זה הגיהנום. רבי נחמן אמר, אין עולם הזה, פה זה גיהנום, שלא יעבדו עליך, לא תדעו לך שיש עולם הזה, עולם הבא. רבי נחמן אומר, פה זה גיהנום, סוף פסוק. יום אחר כך זה גיהנום, אבל גם פה זה גיהנום, אין לבדל, גיהנום זה גיהנום. למה? מהות הגיהנום זה הרצון שחסר. עכשיו, למה אתה חסר? למה אדם חווה חסר? כי יש אצלו הפרדה בין יש לאין. אם כל מה שאין לך, נדמה לך שיש לך, וכל מה שיש לך, נדמה לך שאין לך, לא שאף שתרגיש חסר כלשהו, או שתרצה משהו, או שיהיה אצלך הבדל בין אני רוצה לבין אני לא רוצה, יש לי רצון או אין לי רצון. בכל מקרה, עננו שכל הסבל הוא השתלשלות של השאלות של החלל הפנוי. כל הסבל שיש בעולם הוא ביטוי, הוא הסאונד, הוא הביטוי של הצעקה של המריבה בין היש לאין. היש והאין רוצים להתחבר. ובגלל שלא מחוברים, אז למטה זה בא לידי ביטוי בכל הבעיות שיש בעולם. עכשיו,
במקביל לכך שיש לנו לילה, במקביל גם יש לנו יום, כמו בכדור הארץ, יש לך צד אחד לילה, צד שני יום. זאת אומרת, בצד אחד של המציאות יש לנו לילה, בצד של הנפרדות יש פה צעקה מאוד רצינית. ואם אתה תתקרב אל הציפורים, אם אתה תתקרב אליהם, אתה בכלל לא תוכל לשמוע, אם אתה תחקור, אם אדם יחקור את המציאות, הוא בסופו של דבר יגיע לפרדוקסים שהוא לא יצליח להכיל אותם בראש שלו, יכול להשתגע מהם, ילחץ, יתחרפן, כל אחד והפחדים שלו. עכשיו, אבל בו זמנית יש לנו גם כן יום. מה הכוונה יום? יום הכוונה השכל הגדול, השכל הגדול שמעל השכל, שבו זה אחד. עכשיו, כאשר זה אחד, כאשר היש והאין הם אחד, כאשר שתי הציפורים הם אחד בכלל, אז ממילא יש את השמחה הכי גדולה בעולם. עכשיו, מה זה נקרא? לכן, רבי נחמן פה אמר, הם אומרים שעדיין אפשר שתמצאו זה את זה. זה כאילו מה שהציפורים אומרות, אבל מצד האמת, הציפורים באמת נמצאות באחדות כל כך, זאת אומרת, מה זה אותם ציפורים שמנחמות, שיש קבוצה ציפורים שעומדת ליד כל ציפור ומנחם. מה זה ציפורים? אמרנו, הציפורים הגדולות, שתי הציפורים הראשיות, זה בעצם שורש השכל. והציפורים שיש מסביב לציפורים האלה, הכוונה השכלים. יש כאשר כל השכלים שבעולם, כאשר כל התובנות, כאשר כל הדברים מתאחדים, אז בעצם זה סוג של חתונת הציפורים, שכל השכל מתאחד, לשכל שיש מעל השכל שבו, אפשר להגיד שהוא גם מתחת לשכל, זה כבר עניין אחר. בכל מקום מתאחד לשכל שמקיף את השכל האנושי, שבו היש והאין הם אחד, שזה נקרא יום. ומה שרבי נחמן אומר, כמה דברים הוא אומר פה, מה פה? דבר ראשון, אתה לא יכול לסבול את השמחה שיש שם. מה הכוונה לא יכול לסבול את השמחה? מה זאת אומרת לא יכול לסבול את השמחה? מלא, אתה לא יכול לסבול את הצעקה של הציפורים, אתה לא יכול לסבול את השמחה? אז התשובה היא פשוטה, כאשר השמחה היא מספיק גדולה, אז היא גורמת לך להתבטל במציאות, אתה לא יכול להיות קיים, אתה לא יכול גם לסמוך עד כלות הנשמה, וגם להמשיך להיות קיים, אי אפשר. הרעיון הוא ששמחה אמיתית מוחלטת, פירושו אחדות מוחלטת, ובאחדות מוחלטת אתה לא קיים. ולכן אתה לא יכול לבוא לשם, אתה לא יכול בשכל שלך להבין את הדבר הזה, למה אתה לא יכול להבין? כאילו אתה יכול להבין אותו. אבל אם תבין אותו, אתה כבר לא תהיה קיים, תוך כדי שאתה מבין אותו, אתה כבר לא תהיה קיים. זאת אומרת, המהות של מה שרבי נחמן אמר, אי אפשר לסבול את השמחה שיש שם, הכוונה היא שהאדם, מה שנקרא מתבטל במציאות, הוא חווה ביטול, הוא לא יכול גם לחוות את האחדות הזאת וגם להמשיך להיות כאן. וזה המהות של אי אפשר לסבול את השמחה. הדבר הנוסף שרבי נחמן אומר, שאת כל הציפורים שמשמחים אינו נשמע למרחוק, רק כשמגיעים לשם. רבי נחמן אומר, תדע לך, השמחה האמיתית, אתה לא שומע אותה בכלל. רק כשמגיעים לשם, כי הרע, כי איך שאמרנו, איך זה עובד? יש לנו כמה דרגות. יש לנו את היום, שהוא האין סוף האחדות למעלה, שבו הכל אחד, שזה השכל של האחדות, השכל שמעל השכל. עכשיו, מתחת לשכל שמעל השכל, מתחת לזה, יש לנו ישר את הפיצול של החלל הפנוי. מה זה הפיצול של החלל הפנוי? ההפרדה בין היש לבין האין. שתי ישויות שונות, שהן בעצם אחת, ושהן נפרדו, ושהן כל הזמן מנסות להתחבר אחת עם השנייה. זה נקרא הפיצול של החלל הפנוי. עכשיו, מתחת לזה, יש לנו בעצם את כל ההתנהלות היומיומית בשכל הרגיל. זאת אומרת, בשכל הרגיל אנשים חיים. עכשיו, מה הם שומעים? הם שומעים את הצעקה שמגיעה מלמעלה, מהשורש של השכל. מה יש בשורש של השכל? בשורש של השכל יש את הקונפליקט של היש והאין. ולכן שומעים את זה. אבל בשורש הפנימי יותר, רק אם תצליח לפצח את החלל הפנוי, רק אם תגיע אל אותו יום, רק אז אתה תשמע את השמחה הגדולה שיש שם. זאת אומרת, כי יש בעצם מחסום, מה שנקרא הכתר. הכתר שמפריד בין אינסוף לבין החוכמה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לחוות את האינסוף, אתה חייב לפרוץ את מחסום הכתר, אתה חייב לפרוץ את החלל הפנוי. זאת אומרת, למרות שנדמה לך ששני דברים הפוכים, אם אתה תתעמק בזה עוד יותר, ואתה לא תפחד לסבול. זאת אומרת, אם אותם אנשי מוזיקה, אותם חכמים, מורים רוחניים, אם הם היו אומרים, אנחנו מוכנים ללכת ולראות את הציפורים האלה ולשמוע אותם צועקות ולנסות לקחת אותם, להרים אותם ולהפגיש אותם אחת עם השנייה, אז הם היו גם זוכים לשמוע את השמחה.
אבל הם לוזרים כמובן. למה לוזרים? כי הוא עזוב, אנחנו נסבול.